על חשבון הלכות אחרות שאולי לא צריך להשלים אדם שבוע הבא. בדרך כלל בבין המצרים אנחנו עוסקים בענייני בין המצרים. האם היינו אמורים לעסוק ב... צריך לצייר עוד את זה? היינו אמורים לעסוק בזכר לחורבן כל השנה. יש סימן שלם בשולחן ערוך, תוך קוף סמך, לפי גמרא בסוף פרק 34 בתרא, פשוט אני אזכיר כדי שנמלא את חובתנו לעניין הזה. שבעצם זכר לחורבן זה צריך לראות אותנו כל השנה, לא רק בבין המצרים, בז' בתמוז, בתשעה באב. עכשיו גם מספרת על איזשהו תהליך שקרה בעם ישראל אחרי החורבן, שאנשים לא מסוגלים לאכול בשר ולא לשתות יין, כל דבר הזכיר להם את הקורבנות ואת הנסכים. ואז נתפלו להם חכמים, שעודנו איתם אמרו, טוב, אי אפשר לגזור גזרות על הציבור, שהציבור לא יעמוד בהם, אי אפשר לאסור כל השנה בשר ויין, בגלל שזה מזכיר את החורבן. מצד שני, ביטוי מאוד חשוב, אי אפשר שלא להתאבל כל עיקר, אי אפשר להמשיך את החיים כרגיל. ואז קבעו את הנושא של עמה על עמה בבית, ומזכר גם בהקשר הזה שבירת הכוס, באותו סימן, שומרים את הכוס בחתונה, ובכלל בכל שמחה בונים את ירושלים על שמחתנו. יש שם הלכות שפחות נהגות היום, נושא של אישה מחסירה אחד מהתכשיטים שרגילה להתקשט בהם, מחסירים כלי מתוך סעודה גדולה שרגיל להיות על השולחן. קיצור, שם דבר, זה נושא מאוד מעניין, על הלכות שהחז"ל איכשהו קבעו לנו לאורך כל השנה להתייחס. יש שם דיני קריאה, כשאדם מגיע, רואה את ערי יהודה וחורבנם, את ירושלים, את הר הבית, את מקום המקדש, צריך לקרוא. זה הלכות שמופיעות שם, שכמו שאנחנו יודעים את חלקן הגדול, אנחנו כבר לא מקיימים, מכל מיני סיבות שאנחנו מקיימים עכשיו. אבל אני חושב שחשוב מאוד העניין הזה, בעיקר אני תמיד מרגיש שמוצא תשעה באב, מוצא תשעה באב, בוא נאמר, שכבר מגיע ט"ו באב, שכתוב בספרים שאב רק חציו אבלות, חציו השני כבר לא היו ימים טובים לישראל, כתוב באב וזה. לזכור שהחורבן צריך ללוות אותנו כל השנה, זה לא שאנחנו מתאים לו את ה... משמן לו את החובה שלו כמה ימים בשנה, נגמר הסיפור. זה דבר שכל הזמן צריך ללוות אותנו בתפילות, בתחושות וגם במינים. זה אמור להיות היום, בגלל שנראה לי שהנושא שדילגנו עליו הוא נושא חשוב מאוד. אז נלמד אותו, ואני באמת ממליץ לכל אחד עכשיו בבין המצרים. עוסקים בעיני חורבן, אז לראות שם את ההלכות האלה. בסימן תף קוף סמך, זה אחרי הלכות תשעה באב. יש תף קוף נון א' שמענו שבוע שעבר, זה הלכות בין המצרים. תף קוף נון ב', בא לקן בחלק ו' של המשנה ברורה בסוף אור החיים. עד תף קוף נון ט' זה חודש הבאה, ורד יש הבאה, שאתה מפסקת כל הלכות שגם זה צריך ללמוד. ודף קוף סמך זה זכר לחורבן, סמך א' זה נושא של קריאה. טוב, זה כמו שתחילת זמן קיץ דיברנו, שאנחנו רגילים בזמני קיץ לתת לך פעם אחת יחסות לנושא של צניעות, זה נושא שתמיד צריך לדבר עליו. לדבר עליו בחוכמה, בתבונה, לא בלחץ, לא בהיסטריה. שם הלחץ דווקא יוצר מצבים הפוכים, אבל צריך להיות מודע אליו. כל השנה בקיץ לצערנו על אירוע של מדינת ישראל הוא לא תמיד מתאים. גם לדעת ההלכות, יש פשוט דברים שאי-ידיעת ההלכות יכולה לגרום בעיה, אבל בעיקר מודעות, זאת אומרת מאוד מאוד חשוב להיות מודע. ואם יהיה קצת זמן לדבר על זה, כשאני אומר מודעות זה לא דווקא כל הזמן לעסוק בזה וכל הזמן להיות מוטרד מזה, להיות מוטרד כן, אני מתכוון לכל הזמן שאדם הולך בחוב, איפה אני קשה, למה אני נחשב, אם יהיה לי פה איכות והסתכלות ולא הסתכלות וכן, צריך להיזהר, אני לא אומר שיקרא לזרום, אפשר ללכת בקיץ ובחובת אשדוד ולזרום, כי אתה תזרום, אתה תתקן במראות שאתה לא אמור לזרום איתם. מצד שני, צריך באיזשהו מקום שאדם ימנה לעצמו איזשהו אישיות, איזשהו עולם רוחני, שהוא יודע מה מותר ומה אסור, מה מתאים, מה לא מתאים, הוא הולך, הוא לא קודם יצא ממין התלבטויות מטורפות סביב העניין, וקצת אולי אפשר את אחר כך. טוב, נושא של איחוד, זה נושא שהוא הלכתי, אבל יש פה המון המון רוח הלכה, והמון המון המון שאלות שמצבי ביניים, שיש דעות בפוסקים, או שיקולי דעת לכאן ולכאן, אבל יש בהחלט דברים שהם מותרים, דברים שהם אסורים, אז עושה קצת בעיקר בקטע הלכתי לבדוק מה מותר מה אסור, ותמיד תמיד אני אומר עוד שערו מצבי ביניים, יש המון המון שוטים שדנים על
על מעלית, על רופא, על הרפאת שיניים, על טיולים, טרמפים, יש פה מסוד תשובה של הרב פשטן, כי אם אתם עולים על אישה, אם אתם לוקחים אישה טרמפ. קיצור, המון המון שאלות, שדברים שקשה מאוד להגדיר אותם, מה לגמרי נחשב יחוד, מה מצב ביניים. הדברים שאתם משתנים, זה אחד הדברים שהתגמלתי קודם, שפעמים ההיסטריה לוקחת אותם למקומות לא טובים. אדם יכול למצוא את עצמו, אדם מגיע לזה מרפאת שיניים, ובחדר המתנה נמצאת אישה, ואז הוא מתחיל להשתגע, וואה, ייחוד וזה, ומה עשיתי, וזה, תרגע, יש פה רופא, יש פה אנשים שנכנסים ויוצאים. אני לא אומר, ככה ללכת בעיניים עצומות לכל מקום, אבל איכשהו צריך להבין את העקרונות ההלכתיים, את רוח הדברים, על פי זה להתנהל. זה דברים כמובן שיחוד, אין אחד שלא נתקן בתופעות כאלה, כמו שאמרתי, יש לנו אין סוף מצבים שיחוד, ויחוד, כמו שאמרנו, זה לא תמיד גבר עם אישה, זה יכול להיות גם כמה גברים עם אישה, כמה אנשים עם גבר, זה תלוי מאוד בנסיבות. טוב, יחוד בעצם זה דבר שהוא רמוז בתורה, כתוב בתורה. יש המון המון דיונים שאני אכנס אליהם עכשיו, אם זה ממש בגדר גילוי עריות, ירי כבל יעבור, כן, אם עולה לאדם, בוא תתאחד או להרוג אותך, ירי כבל יעבור, זה כנראה לא ברמה הזאת, אבל זה בהחלט שייך לאביזרי או לעני עריות. הגמרא בסנהדרין דף כ"א, בפרק שני שעוסק שם הרבה פרשיות מהתנ"ך, מדברת על הסיפור של אמנון ותמר, שכידוע, אמנון רצה לקחת את תמר, שהייתה אחותו החורגת, והוא התחלה, סד עצמו חולה, ואז הוא בא לטפל בו, והוא רצה לבעול אותה, והיא ברחה, וזה בקיצור נגמר בצורה לא הכי נעימה. אומרת הגמרא, גדר גדול גדרה תמר באותה שעה. זה הגדלות של תמר, שמעבר לטראומה האישית שהיא עברה, היא אמרה, אני עכשיו הולכת לגדור גדרים, לתקן תקנות, כדי למנוע בעתיד מצבים כאלה שגבר וישה מתאחדים, זה יכול להיגמר לא טוב. אמרו, לבנות מלאכים כך, כן הייתה בת מלך, ולבוא להתעסק עם בת מלך זה לא דבר שכל אחד משהו לעצמו, לבנות ידיעתות על אחת כמה וכמה. אני אומרת, אם לי זה קרה שאני בת מלך, אז בטח יכול לקרוא לאישה פשוטה רגילה שעלולה להסתבך. אם לצנועות כך, תמר הייתה מאוד מאוד צנועה וחסודה, לפרוצות, אחת כמה וכמה. פרוצות גם אנשים שלא לגמרי לגמרי מקפידות, עצם עדיין, יכול, כתוצאה מהייחוד, יכול להם לגרום בעיות. ולכן אמר רבי דאמר רב, באותה שעה גזרו על הייחוד ועל הפנויה. זה פיסוק של פרויקט השו"ת, אני לא אוהב את הפיסוקים האלה, אבל אני בגמרות לא מפוסק, עד שנעשה את הפיסוק בעצמנו. קיצר, באותו הזמן אמרו, עוד מעט ניגע נושא של פנויה, גזרו על הייחוד שאסור לגבר להתייחד עם אישה שאסורה עליו, ועל הפנויה עוד מעט ניגע. שאלת הגמרא, הייחוד, דאורייתא. לא מזמן תמר גזרו שאסור להתייחד. דאמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יהוצדק, רמז, ייחוד מן התורה מנין. רמז אומר שלא לגמרי לגמרי דאורייתא, אבל זה רמוז בתורה שנאמר, בתחום לגמרי אחר. כיס איתך אחיך בן אמך, כן, הפרשה שמסית ומדיח, לך ונעבוד אלוהים אחים, לא תובב ולא תשמע, וצריך להרוג אותו. שאלת הגמרא, וכי בן אם מסית, בן אב אינו מסית? כן, רק האח שלך מהאימא הסית, ואח מהאבא לא הסית? אם יש אח שמסית, זה יכול לקרוא לכל אחד. אלא לומר לך זה רמז, בן מתאחד עם אמו, זה מסוג הדברים שאין שום הגבלה ושום תנאי, שבן יתאחד עם אמו, בן יכול נניח עם החי לבד, סבא כזאת או אחרת, הבן שלה יכול לחיות איתה 50 שנה, אין בזה שום בעיה ושום קיור ושום כלום, ואין אחר מתייחד עם כל עריות שבתורה. חוץ מבן ואימא, כמובן בן ואישה, אין מצבים שאדם מתייחד עם שום אישה בעולם. שיש פה דיונים, לכת עם סבתא ואחות ודודה, ובדודה זה בכלל לא שאלה, כי זה דבר שאסור לחלוטין. אבל באמת, כמו שאמרתי, המצב היחידי, יש תשובה מאוד ארוכה בציצית עזר וחלק ו', יש לו קונטרס שלם. חלק ו' סימן מ', על כל דיני איכות, כדאי מאוד לראות. איכותים קרובות עם סבתא, דלת פתוחה, דלת נעולה, חלון, מול רשות הרבים, טיולים, לא ממש טיולים, כל המצבים. ציצית עזר, חלק ו'. ממש, תשובה מאוד, ממש ארוכה, עבודה בכל הגדרים, זה דאורייתא דרבנן, נידע, לא נידע, ממש, דברים מאוד, מאוד חשובים. בכל מקרה, זה מה שכבר יודעים מהתורה, מבין אמך,
היחידים שמותר להם להתייחד זה בן ואמא. אז שואת הגמרא, כן, אז מה אתה אומר שתמר גזרו על הייחוד באותה שנה? זה כבר עשור מהתורה. אלא אמא גזרו על ייחוד די פנויה. עכשיו שם החידוש הוא, כמו שנראה שהיום זה דבר שהשתנה, שפנויה בזמנו היא לא הייתה נידה. בזמנו, בזמן תמר, כל אישה שאתה נידה, שיצא לדם הרחם, אתה הולך ותובלת, כי נשים היו צריכות להיות טהרות, בשביל טהרות, בשביל תרומה. יש דעה בגמרא שטבילה בזמנה מצווה, מצווה תעשה לטבול. אז זה היה בעצם מצב שפנויה תורדת היא מותרת. כי פנויה היא לא נידה, היא לא אשת איש, אז היא תורדת מותרת. תמר אמרה, אני רואה איזה תקלה זה יכול לגרום, ולכן גזרו שגם פנויה שעקרונית היא מותרת, לא מתייחדים איתה. זו התוספת שנגזרה בזמן תמר. עכשיו אני אגמור את העניין ואני אחזור אחר כך לנושא שקרובות משפחה. בזמנו אמרו, אנחנו מחדשים שפנויה עשרה להתייחד, אבל היום המצב כבר השתנה, זה כבר בזמן המוראים, זה מופיע בשולחן ערוך, בקוף ג' יורד דעה. מדובר שם על ההגדרה, מה זה אישה נידה? אישה שיצא דם ממקורה טמאה, כן, אישה שיצא לדם מהרחם טמאה, אומר הרמב"ם, ואין חילוק בין פנויה לנשואה לעניין איסור נידה. זאת אומרת, היום אין לנו הבדל בין פנויה לבין נשואה, ברגע שפנויה נידה, כלומר מגיל 12, 12 וחצי ועלה, שמתחילה לראות דם נידה, היא נהיית נידה ונהיית אסורה, כי כל הבעל הנידה חייב כרת. אדם שעבר על פנויה שהיא נידה, חייב כרת. אז זה לייחוד, זה לא לייחוד, זה רק למעשה. כן, אבל החידוש של תמר שהייחוד הוא כל העריות, ופנויה היא לא ערבה. אז תמר אמרה, אני גודרת גדר שגם פנויה שהיא לא ערבה, אסור להתייחד. מה שממשה יוצא מהרמה, זה כבר מופיע בגמרא, שהיום לא צריך את הגזרה של תמר, כי היום כל פנויה נידה. כי היום, מה שעשו, מה שהחז"ל עשו, חז"ל ביטלו את הטבילה לפנויות. היום אם אישה פנויה תבוא למקווה, יגידו לה גברת, תתחתני, ואז תוכל לטבול, פנויות לא טובות. יש דיון בפוסקים, נשים צדיקות שרוצות, פנויות שרוצות לטבול בערב יום כיפור, בשביל היום הקדוש. כן, ולא, ולא, וכן. עכשיו, החשש של חז"ל הוא חשש פשוט, שברגע שפנויה תטבול והיא תהיה מותרת, אז זה יכולה להיות פריצות. אנשים יגידו, מה? אין בעצם בעיה, זה לא שידי, זה לא נידה, זה לא הרבה, ורוצים לבוא על פנויה. לכן אמרו, אנחנו חוסמים את זה, גוזרים אליהם נידה. עכשיו, אם מישהו בכל זאת קשה, שזה מחיר. זה שחז"ל גרמו לפנויות להיות נידות, אם מישהו בכל זאת קשה, בנגיעה, בחיבור, בביאה, אז הוא יקשה, אבל חז"ל אמרו את זה שכל הכלל עולמי, כלל ישראלי שלהם, אנחנו מוכנים לשלם את המחיר שבגללנו אנשים התחייבו כרת, מה זה בגללם? בגללם. אבל אנחנו כאילו הבאנו אותם, הכשרנו אותם לכרת, והדיעה שככה אנחנו מונעים פריצות, ואין מצבים שאדם אומר היא פנויה, היא טהורה, למה לא אפשר לעשות הכל, כי זה דבר שהוא כמובן נורא. כרת על כל הגדר או רק על המעשה עצמו? על ביאה ודאי, על ביאה של נידה ודאי איך להמכרת. לגבי נגיעה, חיבוק, זה מחלוקת. אבל זה ודאי אסור מהתורה, כי התורה אומרת מפורט דווקא לגבי נידה, ואלישע בנידה טומאתה לא תקרבו לגלות ערוותה. אז יש מיני דיון בפוסקים, נגיעה, זה דורא את הדרבנן. חופה למדנו תשובה, אחד השיעורים פה לפני שנתיים, אני חושב, תשובה של הרב פיינשטיין על אדם שנמצא באוטובוס דחוק, הוא צריך לרדת. הוא בהכרח עלול לגוע בנשים. או יש שאלות על בדיקת תרומה, שהם באים להיבדק אצל רופא או אחות, תרומה דם, בא איזה אחות ומודד דופק או משהו. אז שם באמת אומרים שזה לא איסור עצמי, זה לא איזה איסור דאורייתא הרגע לבוא נגיעה, זה יותר הרחקה, דאורייתא דרבנן, ואם זה לא נגיעה של חיבה, אז זה מותר. לגבי נגיעה של חיבה, זה מחלוקת. בכל מקרה זה ודאי אסור, וזה בגדר הרגע ליעבור, זה נחשב אביזרה את האריות. אני רק אומר שמה שתמר הייתה צריכה להוסיף, זה היה בזמנה, שפנויות היו טובלות, הן היו מותרות, לפחות בזמן שהן לא נידות. אחרי המקווה, הן היו מותרות. היום אין נפקא מינה, כי היום כל הפנויות שבעולם, כולן נידות. אין אישה שטובלת פעם ראשונה שהיא רואה דם, היא נפכת לנידה, עד יומה לפני החתונה אולי שבכל היא אסורה, ברגע שהיא טובלה היא מתחתנת, היא נפכת לאשת איש. בקיצור, היום האישה היחידה שמותר לאדם זאת אשתו, והייחוד היחידי שאין אליו הגבלה, זה אימו. עכשיו לגבי, אני רוצה לגמור את הנושא של קרובות משפחה. מה באמת קורה עם קרובות משפחה, דודה, אחות, אחות, שמה? אחות, זה יותר קרוב. נכון. אז
יש נושא של נגיעה שאני לא צריך שניכנס אליו, אבל נגיעה לשם חיבה זה אסור בכל מקרה. זה לא הנושא שלנו, אני רק אזכיר את זה, שכן ארוך אומר שאם אדם מחבק, נשק את אחותו בצורה לא רואה, זה פריצות ועלילות, וזה לא מתאים. אני יודע שיש את הגדע אצל הספרדים, תמיד מזכיר לי את זה שאמירת שלום בדודה של השכנה זה בנשיקה, אז צריך להגיד שלום יפה, עם ידיים ככה קבוצות ונימנע מהדברים האלה. לגבי איחוד, הפוסקים אומרים, זה גם הופיע קצת בגמרא, שאח ואחות שמתאחדים יותר מדי זמן, דבר שהם חיים בבית לבד חודש, זה דבר מכוער. זה לא מתאים. אבל פה ושם מדי שאין את בלה, זאת אומרת, אין... ידעי נצא מאחותו בבית סגור, נעול, אין לזה בעיה. כנה לאמא, בת, נכדה. יותר מדבר על סדרי גודל של זמן, שהם חיים ביחד אח ואחות, או סבא ונכדה, או דברים כאלה, אבא ובת, זה מתחיל את חטא מוגזם. אבל בן ואמא, אין שום הגבלה, כמו שהם עדיין יכולים לחיות עשרות שנים ביחד. אז זה לא המסע. ביחד זה אומר לבד. שמה? ביחד זה אומר לבד. כן, הם גרים בבית, בן גר עם אמא שלו עשרות שנים ביחד, אם זה בעיה. עם כל הקרובות האחרות, ייחוד רגיל מותר, אבל לא אורך זמן זה מתחיל את בעיה. טוב, כמו שאמרתי קודם, בדודה למשל, זה, אין שום משמעות לקרבה המשפחתית. בדודה אפשר כבר להתחתן, זאת אומרת, ברגע זה הולך הפוך על הפוך, יש... האיסור הכי חמור כמעט זה אדם שבא לאמו, אבל דווקא פה היצר... אז אנחנו אומרים שאת היצר הזה ביטלו, אין לאדם יצר לקרובות המשפחה הזו. אז מעבר לאיסור ביעיים, עם קרובות ממש מדרגה ראשונה, כמעט אין הרחקות. ודווקא אנשים רחוקות, כשאפשר להתחתן איתם, אז הם אלה שיצרו של אדם מחמדן, ואז יצרו הגבלות של איחוד, ומגיעה באופן יותר חמור, זה אסור אצל אנשים שהם יותר רחוקות. טוב, זה הקדמה בקיצור, שורה האחרונה היום, אסור להתאחד עם שום אישה בעולם, חוץ שעדיין עם אשתו וקרובה למשפחה שפחות יותר הגדרנו, אמו, אחותו, דברים כאלה. טוב, אנחנו נעבור קצת לרעיון הכללי של ההתרחקות מהעריות, ואחרי זה קצת, יש פה שאלה מעשית, כמו שאמרתי קודם על טרמפים, לנסוע, לקחת וכו', זה דבר שקורה הרבה. אומר הרמב"ם מלכות איסורי ביאה, בסוף יסורי ביאה, פרק כ"ב, אתם יודעים איזה חלק של הרמב"ם מופיע יסורי ביאה? ביד החזקה, באיזה... קדושה. קודשין דווקא זה קורבנות. קדושה. זה מאוד חשוב, הרמב"ם ידע איך לשים את יסורי ביאה. יחד עם האכלות אסורות, יש לנו עמד אף יומי, אז יש... יודעים שבועות, יש... שחתם. קצר, כמה שדברת שמושגי הטומאה מופיעים בשש עבודה זרה, עריות, ותרומה מטרה רגילה. אז זה בחלק קדושה של הרמב"ם, בסוף, בסוף יכול לסורי ביאה, יש לו דברים כללים על הנושא של צניעות. אומר הרמב"ם, לפיכך, רולו לאדם לקוף יצרו בדבר זה, ולהרגיל עצמו בקדושה יתרה, ובמחשבה טהורה, ובדעה נכונה, כדי להינצל מהן, וזהר מן הייחוד שהוא הגורם הגדול. פה הרמב״ם, כמו שאומרים בלשונו הזהב, ממש נתן לנו את הכיוון. הרמב״ם אומר, עם כל זה שאנחנו מאמינים שאלוהים עשה את האדם ישר, ויצר זה לא בהכרח דבר שלילי. אנחנו יודעים שיצר של העריות, בסופו של דבר הוא יצר מאוד חיובי, בזכותו העולם פרי ורבה, יש את הגמרא הידועה, בטח אתם מכירים ביומא, שרצו לבטא את היצר של העריות, ותרנגולים הפסיקו להטיל ביצים, ואנשים הפסיקו למכור ולקנות בשוק. בסך הכל זה יצר מאוד מאוד חיובי, אבל הרמב״ם אומר, עצר הזה הוא מאוד מאוד חזק, הוא מדי חזק, ואדם צריך פשוט לקוף את יצרון, אין ברירה, צריך לאסור על עצמו דברים ולא להאמין בעצמו. זה אומר בהמשך, אדם לא יכול להגיד, אני מאמין בעצמי, אני בוטח בעצמי, אני לא אקשל. רבים וגדולים תנאים וצדיקים וקדושי עולם שהיו ויש, נכשלו, אז אדם פשוט לפעמים צריך ללכת, אולי זה לא אידיאלי, אידיאל הוא שהיצר והרצון והשכל והרגש, כולם עובדים בשיתוף פעולה וזה, אבל לא פעם אדם צריך להגיד, אני כופה את יצרי, וזה בלא תעשה, בסור מרע, בעשה, להרגיל עצמו בקדושה יתרה, ובמחשבה טהורה, ובדעה נכונה. זה דבר שכל מי שמתעסק עם הדברים האלה, מייעץ לאנשים, רבנים וחז"ל, תמיד אומרים שאדם שמתמודד עם היצר זה בן אדם שלא מתמודד,
אין דרך להתמודד, אלא אם כן הוא יעשה לעצמו דברים של עשה טוב. מרגיד את עצמו בקדושה, מחשבה תורה, בדעה נכונה, במילים אחרות, לימוד תורה. הרבה הרבה לימוד תורה, שלוחה לא קשור. כן, אדם לומד מסכת מנחון, מסכת שבועות, אבל כמה לא קשור, לא רק מסיעת ישרים ולכות איסורי ביאה ברמב"ם. כשאדם יש לו עולם רוחני גדול וטוב, שוב, זה לא שהוא יתפטר מכל הבעיות, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, אבל זה בכלל נותן לו יכולת להתמודד. כי סתם לקוף את העצר, אין סיכוי. פשוט זה לא, אין סיכוי, זה לא... אדם שנכשל בעצר הזה, אם הוא יגיד אני לא אקשל, זה לא עזור. זה רק מתסכל ומייאש וקוראים לזה בכל הספרים שיצאו ויוצאים, ויש מלא מלא סיפורים, אנשים שאומרים, נכשלתי והצטרתי ובכיתי וקיבלתי על עצמי בן עדר ועל המשוואה, שמחר אני לא נכשל, ועוד פעם נכשלתי. ברור, כי אתה לא עובד, אני אעשה טוב. אתה נמצא במציאות שהיצר כופה אותך, אני כל שאתה תכפה אותו, ואין לך את הכוחו להתמודד איתו, כי אתה לא נותן לעצמך אנרגיות ועוצמות חיוביות, דרך דעה נכונה, קדושה יתרה, מחשבה טהורה, לימוד תורה, אז אין סיכון. ברגע שאדם משנה את המצב הרוחני שלו ויותר קשור לתורה ולרוחניות ולחסד ואדרבה, אם אדם יש לו את היצר של, של היצירתיות הזאת, יצר יצירה, אז שייצר בחסד, בעשייה, בכיבוד הבן, בגמות חסדים, בעזרה לכלל, במדס, ירוץ, ילך, יפעל, תתקן, אדם, שיהיה פעיל, בסדר, אף אחד לא מלך לדקה את ה... את היצרים שלך, אבל תפעיל אותם בכיוון חיובי. זה יכול להינצל. ואז אומר הרב מעניין לנו, ייזהר מן האיכות שהוא הגורם הגדול. הרב ממש בחוכמתו לא מחכה שניפול לבור ואז נביא סולם לצאת ממנו, אלא אומר, אל תתקרב לבור. ואין שום ספק, זה כולנו יכולים להבין, שאם כל העולם וכל קצוות העולם היו מקפידים על איכות, 90% או אפילו יותר מהבעיות פשוט להגרות. כן, כי חטאים, בעיקר החטאים החמורים של ביאה, קוראים בזמן שמתייחדים. אם כל העולם יהיה במצב של הקפדה על דיני איכות, לא יהיו פריצות ולא יהיו ממזרים ולא יהיו בגידות מה שנקרא היום וכולי, קיצור, דברים האלה בכלל הגרו, כי אין, אם גבר לא מתייחד עם אישה, זה לא יחטא בשום צורה. אז אחד מהרמב"ם, דווקא האיכות הוא הגורם, זה מה שתמר הגיע למסקנה הזאת, שהיא התאחדה עם אמנון, למרות שהיה חולה, והיא באה לעזור לו. עצם העובדה שהיא סגרה את הדלת, ולא דאגה שמישהו או מישהי יבוא איתה, זה עשה את כל, את כל הצרה הגדולה. אז זה דבר שאדם ממש מקפיד עליו. עכשיו, מעבר לעניין המעשי שייחוד עלול להביא לידי כישלון, זה בעצם האמירה שאדם אומר, אני יודע את מה התכוון, אני עם העריות לא מתייחד, אני מתרחק. לוקח שני צעדים אחורה ולא מגיע לזה. היום אתם יודעים ערבה הכי הכי מצויה זה טלפונים והדור, לא יודע איזה מה שיש היום, והאינטרנטים למיניהם בלי רימון. אתם יודעים שבסלקום, לא יודע בדיוק נצל מי, אבל יש להם שאפשר להכניס את רימון. כן, זה רימון, בטלפון. זה כל סלקום או שזה רק... יש מסלול בסלקום שהוא אינטרנט רימון. לא רק גרוב, כל ה... 5 שקל בחודש. שווה גם יותר מ5. אם יש מישהו בא, אני מוכן... חנים, אני מאמין, נסבסה את העניין. תעשה אינטרנט בפרק. יש דור ראשון, דור ראשון נותן קדושים מופד. לא משנה, זה לא שווה שום אגורה להיקשב בדברים האלה. אני אומר, זה הייחוד שלו עם היום, מה שעורב לפתחנו זה להתייחד מול המסך של הפלאפון או של המחשב. ואומר הרמב"ם, להתרחק מהייחוד, זאת אומרת, לא להתקרב לזה. כי אם אדם נמצא בפנים, כמעט בלתי אפשרי. אני הספרתי פה כבר בכל מיני הזדמנויות. דיברתי עם אנשים שהם מתקנים מחשבים, ציבור דתי וחרדי וחילוני, מה שהם רוצים, אומרים לי, מכה.
גם אנשים שעובדים עם אוכלוסייה דתית, חסים להם של לתקן, מגלים שהם ישמור. אנשים באמת שבאורך החיים שלהם יראה שמיים, צדיקים, אם אין להם רימון, נופלים. השוטר, לפני שהרימון זה מה ש... נפילה רבתי, ציבורים מאוד מאוד גדולים. אז זה אומר רמב"ם, תעצור ביחוד, אל תתאחד, מה שאני תמיד אומר לאנשים, יש לך אינטרנט בבית, עשו אותו בסלון, שאתה ואשתך וילדיך ילכו בדיוק לאן אתה נכנס, כשאתה לבד בבית, אסור זה יחוד, כן, אסור לך להתאחד עם האינטרנט. זה צריך להיות במקום ציבורי, שכולם רואים, אתה לבד בבית, אתה מחבר, אתה לא נכנס, שלום אני שם. כנל פלאפון, אם אדם ישן עצמו מול הפלאפון, זה יחוד, הוא יתאחד והוא ייקשן. הכישלון פה, לא רוצה להגיד מובטח, אבל הוא גדול, הסיכוי הוא מאוד מאוד, מאוד גדול להיקשן. אז אומר הרמב"ם, תעצור פה, אל תתאחד עם הפלאפון. הוא פותח את הדלת. כן, הוא יחוד. אדם שישן עם אישה, רוצה לדבר עם אישה, אז הוא יודע שאין דלת פחה מישהו יכול להיכנס לזה, הוא לא עושה שטויות. אדם שמולה אינטרנט. הוא יודע שכל שנייה אמא שלו תיכנס, תראה לנו גולש, אז הוא לא עושה שטויות. פשוט. חוץ מרימון שהוא מונע את הדברים האלה. רגע, אז אם זה... אז אפשר לזה, אם זה עם רימון, אז לא חייב לשבת בתקופה, כי אפשר לשבת רגיל? אתה יודע דבר, אומרים שגם ברימון אפשר להיקשר, אז... זה באיזה דרגה גם. אז לא כדאי, בדיוק. לא כדאי להסתבך. באמר זה שאינטרנט זה בזבוז זמן, שאם אינטרנט זה מסוג הדברים ש... אני פעם קטעתי בשיעור שלי כמה כללים ל... הדבר שאמרתי באמת יכול, לא להתייחד עם המחשב. דבר שני זה זמן. רוצה להיכנס ללא יודע מה, תחליט, עכשיו השעה 6, 6:30 אני קם. כי מה שקורה, נכנסים למשהו קטן, לא, איזה קישור פה, קישור כאן, איזה פייסבוק, לא יודע מה, קישור, לא יוצאים את זה. אז נגיד חצי שעה, שעה, רבע שעה, לשלוט, לא להיגרר, יותר אדם יוצא את עצמו משתיים בלילה, אז הוא לא קם בבוקר, ולא צריך לספר דברים ידועים. טוב, בקיצור מה שרק אומר, שהרמב"ם אומר שהייחוד זה הגורם, הרמב"ם מציע לנו ממש עצות זהב להימנע, זמן א' לקוף את יצרו, אל תסמוך על היצר, ב' עשה טוב, קדושה, מחשבה, דעה ג', תברח מהגורם. כי אם אתה גורם בפנים, זה לפעמים לא להיות קצת מאוחר מדי. ואז אומר, גדולי החכמים אומרים לתלמידיהם, היזהרו בי מפני ביתי, היזהרו בי מפני כלתי. כן, בא הרבי מאיר ואומר לתלמידים שלו, תשמרו עליה, כשאני יצא עם הבת שלי, תבואו לראות מה קורה, זה מסוכן. רבי מאיר, ביטוח. למה? כדי ללמד לתלמידיהם שלא יתביישו מדבר זה, יתרחקו מן הייחוד. כן, בא התנא ואומר, אני לא מבוטח בעצמי. אני תמיד אומר לאנשים, יש לי... יש לנו מחשב אחד של ילדים בעיקר, שיש שם אינטרנט רימון, יש חדר עבודה אחת, ככה הייתם אצלי, שיש שם מחשב, אין לי שם אינטרנט, לא רוצה. חדר רמי, בעיקר שם שלא אינטרנט. לא סומכים על עצמנו, רמי. לא סומכים על עצמנו, אין אפוטרופוס לעריות, עדיף מחשב לי אינטרנט אם לא חייבים, זה דבר שמחלט מבורך. אז זה מה שעשו התנאים, תיזהרו, תשמורו עליי שאני לא קשה, וקשה לי ואני מתמודד, ותנא, ספר את העניין שכל אחד יבין שאין אפוטרופוס לעריות. טוב, אנחנו נראה לה את הדברים המעשיים יותר, שולחן ערוך מן העזר. עשו את אחד עם ערווה מהעריות, בן זקנה בן ילדה. פעם מישהו אמר לי שאלהם בצבא קיבלו איזה שחייה, לא זוכר איפה. יש שם זקנות בבריכה או בים, אני יודע מה זה. זה לא משנה עקרונית. זה דבר תמיד אסור. שדבר זה גורם לגלות ערווה, חוץ מהם עם בנה ואב עם ביתו. כן, הוא מוסיף למה שראינו בגמרא. אם הבן אב הבת, ובעל עם אשתו נידה. איתם אין שום בעיה, כן, גם כשהאישה נידה, למרות שהיא יכולה אסורה לבעלה, אבל מותר לה להתייחד, הם חיים באותו בית. אבל חוץ מזה, כמו שאמרנו, שום דבר. גם אח ואחות ודברים כאלה, יש הגבלות כמו שדיברנו קודם. עכשיו, תנאי אחד שיכול לעזור, כל אישה שעשו את יחד אימה, אם אתה אשתו אימו, הרי זה מותר להתייחד, נמנה שאשתו משמרתו. ולא תתייחד ישראלית עם הנוכרי, אף על פי שאשתו אימו. יש עוד רגע נראה בעלה בעיר, זה עוד דבר שמוסיף. לא תתאחד אישה אחת, אפילו עם אנשים הרבה. כן, אמרנו קודם מה קורה שזה לא גבר ואישה, אלא אישה אחת וכמה גברים. לא טוב, לא סומכים, יש חששות, כמו צריכים להיות דברים מעולם. עד שתהיה אשתו של אחד מהם שם. כן, אם אשתו של אחד מהם שם אותו, אז זה מלטרד את הכל.
וכן לא יתחדש אחד אפילו לנשים הרבה. גם זה אפשר לסמוך. רמה אומר, ויש אומרים אישה אחת מתאחד עם שני אנשים קשרים וסתם אנשים קשרים, זאת אומרת הוא יותר מכן, אומר אישה אחת עם שניים זה מותר, וכל זה בעיר, כן, בעיר אנשים מסתובבים, הולכים, אבל בשדה או בלילה אפילו בעיר, בין השלושה אפילו בקשרים, ויש מתרים, יש אחד עם נשים הרבה. בקיצור, יש פה המון המון פרטים, אבל כמו שאמרתי קודם, מאוד מאוד משנה הנסיבות, בסוג האנשים, זה גם נראה אצל הרב פיינשטיין, יש אנשים יותר קשרים, פחות קשרים, אנשים שיותר מודעים, פחות מודעים, לא תמיד כיפה על הראש, ורמת העירת שמיים היא הפכת אדם לקשר ופרוץ בעניין הזה, אבל באופק כללי, אדם שיש את תפיסת עולם, או אישה שיש את תפיסת עולם של צניות, זה שונה משל אנשים שהנושא הזה לצערנו מופקע. עכשיו אני רוצה בוא להגיד, אולי אני אקרא את הלכה, אני אגיד משפט אחד. אישה שבעלה בעיר, קודם ראינו שהיא אשתו אמו ושמרתו, יש הקלה יותר גדולה, אין חוששי להתייחד עמה, לפני שאימת בעלה עליה. זאת אומרת, נניח אם יש אדם הגיע, כמו שנתן דוגמה, לרופאת שיניים, והדלת נעולה, זה קורה הרבה פעמים, ואין עד אף אחד שמחכה בתור, ולדע שהאישה הזאת היא נשואה, ובעלה נמצא בעיר שבה הם נמצאים, אין בעל להתייחד, כי בעלה יכול להגיע בכל רגע. עכשיו יש פה דיון שאין מה פוסקים, מה קורה אם בעלה בטוח לא יבוא, כמו שאמרתי, הדלת נעולה, ואין לו מפתח, הוא לא יכנס, ואין סיכוי, הוא בעבודה וזה, אז יש כאלה שאומרים שבאמת זה אסור, יש כאלה שאומרים שזה תלוי בה, שזה מותר, כי עצם העובדה, כמו שאמר השולחן ערוך, שבעלה בעיר זה אימה, אימתו עליה, זאת אומרת יש את התחושה שהבעלה מסתובב, זה דיון שאני לא רוצה להיכנס אליו. אני רק רוצה להגיד פה משמעות מאוד עקרוני לגבי הנושא של, של ייחוד. אני נתן לי למשל דוגמה של מרפאת שיניים, אני נניח מישהו בא מרפאת שיניים, יש שם רופאה לבד, והוא, שאם הוא סוגר את הדלת זה ייחוד. לא מהדלת שיש שם פתוחת מבחוץ, הוא לא יודע אם בעלה בעיר, הוא לא יודע אם מנסוע, אנחנו מתחילים לתחקר אותה אם בעלה נמצא או לא נמצא. עכשיו, שמה? לפעמים אותה סיבה כל כך הלכת עוד איגוד השיגורי בצלעי איכות, לא? זו, זה מה שאני רציתי בדיוק להגיד. אז עכשיו, סובר לכם מקרה, חבר שלי סיפר לי שפעם באמת הגיע לרופאת שיניים והוא בקשר לסגור את הדלת, אז אמר לי למה? אז אמר, אני מקפיד לא להתאחד עם אישה. והתחלה, מה אתה חושב? מה אתה, איזה דמיונות יש לך? מה נראה לך לרופאת שיניים? מה? זה פוגע כל הסיפור הזה. תחשבו, אתה בא לרופא, בא לזה, לתרום דם, אתה אומר, תשאיר דלת פתוחה, תיכנסו, תשמרו, תזהרו מפני ביתי. אז אתה אומר, זה מכניס מחממות. אז אותו אחד ככה לא התבלבל, הוא אמר לרופא, זה לא שאנחנו מפחדים שמי יודע מה יקרה פה. גם אנחנו צריכים לחשוב. אמרתי, איכו במעלית, אז מה? זה צריך להיות הזוי שבמעלית מישהו יבוא על אישה, זה משהו לא נורמלי. אז צריך להבין שיש פה, כמו שאמר הרמב"ם, גדר ודבר שגורם, כמו הרבה גזרות חז"ל. מה שבעצם חז"ל אומרים, שזה לא מתאים ולא נכון, שגבר ואישה יהיו בחדר נעול, בזמן שהחז"ל הגדירו, דרך אגב, בזמן שהליכו את זה, זה כלום, זה מסך צוותה, מדובר על חצי דקה או משהו. לא מתאים. לא לעניין שגבר ואישה בחדר נעול ביחד נקודם. לא שחושדים בה... כשמי דנים על, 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 על רופאים, שיש עילות של ייחוד, אז אומרים שהרופא לא יקלקל את אומנותו, אם רופא ינוס מישהי, זה מטופלת, אז הוא גמר את הפרנסה שלו, הוא לא יעשה את זה, נותרות באומנות שלו. אדם לא יבוא וינוס את הרופאה שזה לא, לא ברמות האלה. הכוונה זה לא מתאים, זה לא ראוי, להיות בחדר נעול עם אישה. אלא אם כן, דווקא לגבי רופאים אומרים שאם אדם מישהו צריך להתבשל בשביל בדיקה רופנית, אז נועלים את הדלת, אבל יודעים שכל רגע מישהו יכול להיכנס, רב פיינשטיין דן שם שאם יתקעו יותר מדי זמן, שהם ידפקו, מה קורה, יש טוב. אז באמת, יש מצבים שאפילו מתרים לנעול, אבל אני אומר שוב, ההגדרה היא מצב שבו גבר ואישה יוצאים ביחד, ואף אחד לא עשוי להיכנס בצורה סבירה, מצב לא בריא. לא שמא יבוא עליה או לא יבוא עליה. זה כמו לגבי נגיעה, שלמה המלך. שלמה המלך אמר, גמרא מסנהדרין, באותה סוגיה שם של תמר, מכירים? מפני מה לא ניתנו טעמי תורה, שהרי גדול העולם נתן, לא נתן, נשתמש בטעמים של התורה לגבי לא הרבה לאנשים ולא הרבה לסוסים, מכיר את הגמרא. אמר אני הרבה ולא אסיר את לבבי, ואין לי להציג נתון, אז שם אסיר את לבבו. אני הרבה סוסים ולא אשיל טעם מצרים, אני הרבה אשיל טעם מצרים. אז לא, לא צריך להגיע לטעמי להגיד, כיוון שכל איסור ייחוד השם יבוא עליה, מה שייך פה, אני אבוא לחופה. וכיוון שאיסור ייחוד זה... איזה שם יבוא, אז פה זה לא שם. לא,
זה דבר עצמי, שאחד על גדרו גדר, כמו שהרמה אומר, זה הגורם, ואמר זה שייחוד יכול להביא בפועל לדרך את זה, ברור. אבל עצם המציאות הזאת שגרם אישה בחדר נאון, זה לא מתאים. כנה לגבי נגיע. אדם אומר, מה, אם אני אגע באישה, אז מה, אני כבר אבוא עליה? לא נוגעים אישה נקודה. אמרתי, זה התורה אמרה, לא תקרא בלאישה, לגלות הרבטה. זה לא מתאים. לא נוגעים אישה, לא, לא רק שם. עצם הנגיע, אסורה קלה, כנה לראייה. אם אדם רואה מראות אסורים, בעצם הראייה, לא את התור. עצם הראייה אסורה. ברור לי שמי שלא יגע ולא יסתכל ולא יתאחד, הוא גם לא יקשה בדברים יותר חמורים. אבל גם מי שלא אמור להיקשה בדברים החמורים, צריך לדעת שהדברים האלה הם אסורים. או כמו שאמרתי, זה גם גדרים. אנחנו עוצרים צעד אחד לפני בגלל שאין אפוטרופוס לארץ. אז כמו שאמרתי, גם כשבאים ונזהרים יחוד, אמרתי זה כבר מתחילה, לא בפאניקה ולא ב... לא להשתולל, יש הרבה מצבים שמותרים, כמו שאמרתי, רב אחד שמתיר להיבדק אצל רופא, אישה אצל רופא למרות שהדלת נעולה. יש המון המון היתרים. צריך להבין את רוח הדברים, להבין שאם אני נמצא במקום שמישהו, שאף אחד לא אמור להיכנס, זה מצב בעייתי, וזהו, אנחנו נמנה עם העניין הזה. טוב, אנחנו נסיים בשני דברים מעשיים. אחד זה בעיקר בעולם הדייטים, שאנשים בוקשים בחורות. ולא תמיד רוצים להסתובב ברחובות הארץ, או שרוצה לצאת לאיזה טיול, איזה ואדי, לאיזשהו מקום, ותמיד יש את השאלות של ייחוד. אז שולחן ערוך אומר ככה, בית שפתחו פתוח לרשות הרבים, אין חשש, יתייחד שם עם ערבה. כלומר, עדיין נמצא בבית שיש שתי דלת לכיוון רשות הרבים, אין בית. אז דבר ראשון אומר החזון איש, שמדבר שהדלת לא נעולה. דלת נעולה זה לא ידוע שיש פתח לרשות הרבים, דבר שהיא סגורה, נוספתי פה בסוגריים, זה תלוי לאפשרות שמישהו ייכנס. למשל, אם אדם גר בעיר, ואף אחד לא מגיע לבית שלו, לא שכנים, אף אחד לא דופק, אף אחד לא מבקש נגמר מהחלב, לא יודע מה, אין לי משפחה שאמורים להגיע, אז זה לא יעזור. דלת נעולה לסגורה זה לא יעזור, כי בחיים אף אחד לא ייכנס. ואם מישהו ייכנס, הוא ידפוק 20 פעם לפני שייכנס. מדובר במצבים שנמצאים באיזשהו חדר, נמצאים באיזשהו בית ויש איזושהי תנועה, אז מתרים דלת לא סגורה. הרב מנחם בורשטיין, שאתמול לקחתם אותו, אז הוא מציע לזוגות שהולכים לפגש באיזו דירה סגורה, לא נעולה, ואף אחד לא אמור להיכנס, אז שלבקש מחבר או מחברה, לבוא מדי פעם. נגיד להם, תשמעי, אני יצאתי בחור, מחר בין 6 ל-10 אנחנו חושבים בדירה, תיכנסי. עכשיו, בלי לספור. עכשיו, עצם העובדה שיכולה להיכנס, זה גם מונע יכול. אם תיכנס בפועל או לא, פעם בחמש פגישות, פעם בפגישה, פעם בשעה, לא משנה, עצם העובדה שמישהו אסור להיכנס, בעיקר מונע איכות, זה בעיקר מה שאומרים לגבי רופאים, רופאות וכו', שעצם העובדה שהפקידה, האחות, מישהו אסורים להיכנס, זה כבר פותר טובה של איכות. אותו דבר לגבי נסיעה ברכב. יש תשובה של רב משנה, נקרא אותה מהר, נסיעה אחת נמשל במכונית לכתחילה ודאי, אין להתיר. כן, שום, זה לא מתאים. סתם, אישה, אין מצווה לנסוע לבד עם אישה באוטו. לא דבר המצבים שאדם עסקי שידוחים, וזה סתם. אף די, כאן נסיעתם תהיה על הדרך הגדולה, ששם נוסעים הכפלה על הרבה אינצ'ים במכוניות. עכשיו, זו סיבה שהציצי לעזר מתיר בשופי. הוא, הרב פשטיין הולך להחמיר. הוא טוען שבכל דרך יש בעיה. הציצי לעזר כותב שבדרכים שיש תנועה, אין בעיה. את כביש רגיל שיש, שוב כמו שאמרתי, מישהו עשוי להיכנס. יכול להיות שהוא יראה כרגע אוטו לבד בכביש, אבל יכול להיות שעוד 5 שעות הגיעה אוטו, יכול להיות בעוד 5 שעות. עצם העובדה שיש תנועה זה כבר מנה יכול. הרב פייט שאני לא מקבל את זה, אומר, אבל אפשר לעשה מדרך הגדולה, דרך קטנה. אדם עלו לסתות מהדרך, ויהיה דברים מעולם. ואף ביום, אולי יש לחוש, אני יכול מוכן את הדרך, אתה יכול מיני הדרך, קושי כן בלילה וכו'. אבל, נדלג שורה חמישית מלמטה, וישאל אתך, כגון שצריכה אישה משכנותיו גם כן ליסה למקום שהוא צריך, או כשאישה אחת שהולכת בדרך מבקשתו להיכנס למכונית, כמו שהיא רק כזה הרבה פעמים עונות הקץ וכו', שהיא לא הכניסה לה למכונית, היא אמרה לה שהוא צר עין באכזרים, כן, אדם נוסע, השכנה אומרת לו, אתה נוסע סופר, אפשר להצטרף? לא, איחוד. איזה מדבר, צר עין באכזרים, איפה אתה חי? אז אומר, כשאין אחריות, גויות, רפא יש אחת מצד הברית, איקה בזה גם משום איבה. גם מה שגורם לחילול השם, יש להתיר. זאת אומרת, באוטו, בכביש, נוסעים באנשים, למרות שהרפא יש לנו לכתחילה לא, אם זה יגרום מיני אימויות או מצבים כאלה, הוא מתיר.
עכשיו דימש מדין חושים את דינה לשם יתם מן הדרך בקשרים. כמו שאמרנו קודם, לא כל אדם שעולים איתו, שלוקח אישה באוטו, או אישה שלוקחת גבר, אז הם ייסעו בכביש אשדוד תל אביב, פתאום יסטו מן הדרך למקומות שלא צריך לסטות. זה דברים שהם, אלה כן, זה אנשים פרוטים, זה אני אומר בעיקר שאני לוקח מהישוב שלי, בנות בטרפים, אז אני מסביר להם שהם נוסעות בטרפים, חופשים, אין שום בעיה, שיש אנשים שמחפשים את הבנות האלה שעומדות בצד הדרכים, אז יש כללים, תכנון להיזהר, עם מי עולים, איך עולים וכו', יש פרוצים מה שנקרא. אבל אדם נורמלי באמת לא חושבים שכל אחד שלוקח טרפיסטית או אישה שלוקחת גבר, אז יסטו מן הדרך ואני לא יודע מה יקרה. בצורה שורה אחרונה לגבי רכב, באמת כמו שאמרתי, כבישים שנוסעים בהם מתירים, זה לא מצווה, זה לא מצווה לכתחילה דווקא לקחת אישה, אבל אם זה מצווה, צורך, חילול השם יבא, אז אפשר להתיר. כשההגדרה היא כמו שאמרנו קודם לגבי בית פתוח, שאם לא יצא לגמרי לגמרי לבד ומישהו עלול להסתובב שם, להסתובב שם זה כבר מותר. כנראה לגבי טיולים וכל מיני פארקים ועדיות וכו', אם זה מקומות שעשויים להסתובב שם אנשים, גם כרגע אין, לא ראינו שם, אבל כל רגע מישהו יכול לעבור שם, זה מותר. בזמן הרב שפירא אז יצא למדנו באמת ללכת לטיולים במקומות יחסית מטוילים, לא מקומות שכוחים, כי זה באמת יכול להיות יכול. למרות שזה לא חדר ולא כלום, אני יודע, באמצע המדבר, אבל מקום שאף כמעט אף אחד לא אמור לעבור, זה יכול להיות יותר. מקומות שיש תנועה כלשהי, זה כמובן את הנושא של היכול. טוב, דבר חשוב, אני רק רוצה לחזור לסיכום הרמב״ם. להרגיל עצמו בקדושה איתנה, מחשבה טהורה ודעה נכונה, כדי להינצל. לא להגיע למצבים שאנחנו צריכים להסתבך אליו, לראש למנוע את הדברים. Thank you.